תן לך הצלה. יש איזו נקודה ששבוע שעבר זכיתי להודות עליה והתגלתה לי. איזה יהודי שקרוב ל10 שנים שאני משתדל לעזור לו, ממש כמה תפילות השקעתי בשבילו, וכמה שיחות, וכמה עזרה בכל מיני בחינות, ולא הצלחתי לעזור לו. לא הצלחתי. והבן אדם רק שקע יותר ויותר בצרות, יותר ויותר בחובות. זה מקרה אמיתי, אני לא מספר סיפור, זה מקרה אמיתי. יותר בצרות, בקיצור, חובות נוראים, משהו. שבוע שעבר, היה לי צער גדול ממנו, אז הלכתי והודיתי לשם, קרוב לשעה או יותר משעה, לא שמתי לב. הודיתי לשם הרבה מאוד, הרבה. תודה לך על האיסורים האלה, וגם אמרתי את השם של הבן אדם הזה, תודה לך, כל כך הרבה שנים אני מתייסר איתו, הכל אני מודה לך, כי ודאי הכל טובתי אנצחית, בטח יש לי תיקון איתו מגלגול קודם בטח, תודה לך, זה הכל אתה רצית שיהיה לי איסורים ממנו, אתה זה, הודיתי לשם, בשמחה הודיתי לשם, השתבח שמו, ואז בורא העולם העיר לי את הדעת, השתבח שמו. למה? מי לא יעזר לו? אני לא עזרתי לו, למה נמצאות בכלל? בורא העולם לא עזר לו, למה לא עזר לו? כי הוא נוגע בסמים קלים כל השנים האלה. ואז הסתכלתי, ראיתי, באמת הבן אדם הזה הוא סטרא אחרא. הבן אדם הזה הוא סטרא אחרא, ראיתי אותו, הסתכלתי עליו. ראיתי את התגובות שלו, הבן אדם הזה זה סטרא אחרא בית הלכת. שדים לובשים בו. וכל מי שנוגע בסמים קלים שידע. שהוא סטרא אחרא. ואני חותם על זה, הנה, כי יש פה הרבה עדים, נכון? לא יכול לשקר. מה? יכול להגיד, וגם מצלמים אותי, מקליטים אותי. יש יותר עדויות. מוכר גם לחתום לו על 10 חתימות, שהוא סטרא אחרא, מי שנוגע בסמים קלים. הוא סטרא אחרא, וכל מצוות התורה שהוא לומד, זה הולך לסטרא אחרא. לא נותן, הוא רק נותן כוח יותר לסטרא אחרא, והוא יקבל על זה גיהנום. על כל מצווה שהוא עשה הוא יקבל גיהנום. כל מצווה, כי הוא נותן יותר כוח לסטרא אחרא. שאף אחד לא חושב שאני מגזים. שאמרתי שסמים יותר גרוע מהעבודה זרה, אולי אתם חושבים שאני מקסים. זה העוון הכי חמור, הכי חמור. אין עוון שמתקרב לסוליה של הנעליים של העוון, של קודם כל לא תצליח בחיים. מאז שאני מקרב אנשים, 34 שנים בערך עד היום, לא ראיתי אחד שנגע בסמים הקלים שהצליח בחיים. לא ראיתי אחד שנוגע בסמים הקלים, חלק מהם מתו, חלק התאבדו. התגרשו פשיטה, אלא שלום בית, עוד לא היה, אין אחד שיש לו שלום בית. אחד שיש לו שלום בית. אחד. וחובות, אחד, אני אומר לך, יש אחד מחוץ לארץ, שהזכרתי עם כל אלה שהוא מרוויח סכומים, מה זה סכומים? לא יודעים לספור אותם, את הסכומים האלה. והוא בחובות שגם לא יודעים לספור אותם. איך? בגלל שהוא נוגע בסמים הקלים. כשהוא שונא את הדבר הזה בעולם, שונא את זה, מי שנוגע בסמים הקלים לא יצליח בחיים שלו. הוא מכעיס בורא עולם בצורה שאי אפשר להבין איך הוא מכעיס בורא עולם. זה כמו שאחד יבוא יגיד לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, בבקשה, כן, בבקשה, מה אתה רוצה? תן לי כסף, מה אתה צריך? לקנות טרקטור להרוס את הבית שלך, להרוס את הבית שלך. לוקח את הכסף שבורא עולם נותן לו, והורס עם זה את העולם. כי כל מה שהוא עושה, אם הוא עושה רע, פשיטה זה רע, וגם כשהוא עושה טוב, זה הולך רע, זה הולך לסטרא. נותן כוח לסטרא, נותן כוח לטומאה, שזה סמך מם, לסם, סמך מם.
זה נותן כוח לסמך מהם. פשוט, הוא אומר, תשמעו, תן לי כסף, תן לי טרקטור להרוס לך את העולם שלך. תקח את זה. בוא נותן לך כסף שתקנה סמים. לא יש כאלה אומרים, תראה, זה רק קצת ככה, אני לומד יותר טוב. אני אומר לך, תלמד. הכל סטרה למה שאתה עושה. מאלף עד תף. ואתה שד מולבש בך שד. וזה ידוע שבתוך הסם הזה שד. זה ידוע, מי שיודע. זה שד כפשוטו. עכשיו, אולי אתם חושבים שאני מגזים שאני אומר שזה יותר גרוע מעבודה זרה? בואו נסביר לכם. אחד שעובד עבודה זרה, רחמנא ליצלן, כן? הוא מאמין שיש בורא בעולם. הוא מאמין שיש בורא בעולם. רק הוא חושב שהדרך להתקשר לבורא, כי כל מי שעד היום עבד עבודה זרה, הוא האמין שיש בורא בעולם. רק הם חשבו שההתחברות, מה חשבו שהדבר הזה ברא את העולם? לא. בורא העולם, אז חשבו שדרך הדבר הזה התחברו לבורא העולם. מי שעבד את השמש או את הירח, אפילו את הצלם. הוא חושב שהצלם ברא את העולם, אף אחד לא היה מטומטם כזה. לא הבורא ברא את העולם, אבל זה הדרך להתחבר עם בורא העולם. אז לכן הוא מאמין בבורא העולם. אבל מי שיש לו את הסמים, אין לו קשר עם בורא העולם. למה? כי דיברתי עם כל החבר'ה שמשתמשים. הוא אומר, מה הייתי עצבני, לקחתי, נרגעתי. אמרתי, יו, אז אתה כבר לא צריך את הקדוש ברוך הוא. אם יש לך בעיה, אז אתה הולך לסמים. אתה מבין איפה אתה מונע? תעצבן, הלך לקח סם, נרגע. תעצבנת, לך לשם. תברח אל השם. קשה לך, תברח אל השם. לא, תראה, אז מה, היה לי כזה ממש ניסיון קשה, אז מה, לקחתי וזהו, נרגעתי. בקיצור, יש לו את הסם, הוא לא צריך את בורא העולם, הוא לא צריך את בורא העולם. יש לו איפה לברוח, יש לו כל בעיה, כמובן שהוא לא פותר שום בעיה, רק מה, הוא בורח מהבעיה. כל מי שנוגע בסמים קלים, שידע שהוא חולה נפש. בלי הגזמה, הוא חולה נפש. בלי הגזמה, בלי שהוא שם מגזים. הוא חולה נפש. זה פוגע בנפש, זה לוקח את כל הביטחון העצמי, יש כאלה שלא מסוגלים בכלל להיות בין אנשים בלי שהוא מסומם. הוא לא מסוגל, אין לו ביטחון עצמי, והוא לא יודע להסתדר עם אנשים, הוא מסכן. כל זה איבד את כל החיים שלו, את כל הכוח שלו איבד. אם היה בורח להשם, כל בעיה תברח להשם. ועוד עם השכל שאנחנו לומדים תודה והודאה, להאמין שהכל לטובה, ולפנות לשם. אז מה הוא? הוא הולך לסמים, יש לו פתרון. קשה לו, הוא הולך לסמים. אז אין לו בכלל אמונה בכלל. כי אדם שיש לו אמונה, הוא יודע כל דבר שיש לי, זה מהשם. כל אחד ידע. כמו לברוח על השם, כל צרה שיש לך, שאתה בורח על הסם, אם היה לך טיפה, מי הביא את הצרה? השם. והכל לטובה. והשם רוצה שמהצרה הזאת נתקרב אליו. לא, הוא בורח. למעשה מי הוא בורח? מהשם. בורח על הסמים, הוא בורח מהשם. הוא לא רוצה להתקרב לשם, הוא רק רוצה, תן לו לשכוח מהכל ולרגע וזהו. אי אפשר להבין את גודל הפגם והנזק שיש בסמים הקלים. אי אפשר להבין. אי אפשר להבין. ויש, לצערי הרב, הרבה ילדים שמקטנותם נותנים להם רטלין. ולא מבינים שזה סמים. והילדים האלה ימשיכו, באיזה שלב יגדלו, ירצו סמים. וזה הורים שאולי קצת רחמנות שלהם על הילדים, האבא באמא. אז הילד שלך יש לו בעיה, אז תקדיש אתה 10 דקות, ואשתך תקדיש 10 דקות, התבודדות כל יום, תפתרו את הבעיה בשורש. איך אתה נותן לו רטלין כזו, שירגע? אז תזריק לו מורפיום וירגע לגמרי. בכמות רצינית, תרגיע אותו, הרגעה טוטלית.
איפה שמענו דברים כאלה? אז כל אחד יתחזק. יש לך ילד עם בעיה, תתחזק, בוא שעולם, אבא שבשמיים, תרחם על הילד הזה. תרגיע אותו. תן לו חוכמה בינה ודעת. תן לו יישוב הדעת. תן לו שיהיה רגוע וישב. תרחם על הנפש שלו, תרפא את הנפש שלו, תן איזה נפש כבר חולנית, כבר מקטנותה. תרפא את הנפש שלו, 10 דקות, תרפא את הנפש של הבן הזה, תרפא את הנפש של הבת הזאת, תרפא. פה את הנפש, מה זה ילד? ילד, תירגע. מסכן הילד. ב10 דקות ביום, אתה ואשתך, כל יום. ואתה תראה שאתה תפתור את הבעיה בשורש. בשורש תפתור את הבעיה. ודיברתי מזה, אני אדבר גם על סיגריות. כי השבוע התגלה לי אור נפלא על הסיגריות. דיברתי הרבה נגד הסיגריות, אבל השבוע משהו שממש, מה שנקרא, משהו חזק מאוד. כל מי שמעשן סיגריות, הוא מעולם בחיים שלו יכול להגיע לשמחת שבת בשלמות. כי חסר לו. חסר לו, הוא לא יכול להגיע לשמחת שבת בשלמות. ולא רק זאת, הוא מחכה מתי כבר תצא השבת הזאת. יאללה, תצא כבר. מתי הגיעה העת המיוחלת שיחזיק את הסיגריה, אותיות סיגריה זה אותיות סגר י"ק, הוא סוגר את הקשר שלו עם בורא עולם. באמת, באמת. אם האדם קצת שכל בקודקודו, קצת, אז יגיד לעצמו, אין דבר כזה, אני קורא היום את הסיגריות. ומה, אני נלחם חודש, אני אסבול מה שיהיה, אבל אני אהיה בן חורין. אני אהיה בן חורין. לכל החיים אני אהיה בן חורין. מה יותר טוב, לסבול חודש או לסבול כל החיים? אז לכן, רק זה מספיק לבד. שאדם מתרגל. הסטטיסטיקות מוכיחות שכל שנה 5 מיליון אנשים מתים מהסיגריות. אל תשמעו סתם סטטיסטיקות מדויקות. 5 מיליון כל שנה בכל העולם מתים רק מהסיגריות. ויותר אפילו. בין 5 ל-6, ככה כתוב. ממי שחושב סיגריות לא מזיקות, ולא רק מזיקות לך גם מי שאתה משל לידו. כשתבוא בעולם הבא יגידו לך, אדוני, יש לך גיהנום על זה שצערת, הזקת לפלוני, והזקת לפלוני, והזקת לילד שלך שישנת לידו, והזקת לאשתך שהזקת לידו. כמה גיהנום יש מחכה לך, כמה גיהנום. מסריח גם את האוויר של הקדוש ברוך הוא. פעם הייתי במוקדם, אני יודע, ב4 בבוקר, בית כנסת, מישהו ישן בצד השני. וישר, אתה יודע, כשבבוקר, 4 בבוקר, זה אוויר נגזר. הרגשתי, תאמינו לי, אם לא תפסתי אותו, זקתי אותו בחלון. מה אתה מעשן עכשיו? מה אתה מסריח את הראש של הקדוש ברוך הוא? הגיע לי, הוא בצד השני, בצד הזה. מה אתה מסריח את הראש של הקדוש ברוך הוא? מה? השתבש מלאת. ולא נדבר על הימורים. הימורים, שזה בכלל, זה לא דפקט, זה בכלל שם. אין לזה שם בכלל. יש לזה שם, אין לזה שם בכלל. אם אדם טיפה יש לו אמונה, טיפה אמונה יש לו. אני יודע מה שקצוב לי לקבל מה שם אני אקבל. אז מה, אם אתה הולך להימורים, אתה רוצה לקבל את מה שקצוב לך דרך צינור של ביוב. למה תקבל את זה דרך צינור של זהב ויהלומים? דרך צינור של פסמים. מה אתה יכול, מה אתה חושב, אם אתה תלך להמר, אתה תקבל יותר מה שקצבו לך למעלה? ככה אתה חושב? יש אני אפשרות לעקוף את הקצבה למעלה? לך להמר, אתה עופק אותו. אתה לא מבין שמה שקצוב לך זה מה שתקבל, לא תקבל יותר, אבל אתה יכול להפסיד את כל מה שיש לך וגם מה שאין לך. כמו שאומרים אנשים מערימים, הפסידו את כל מה שיש להם, מכרו את הכל,
ועוד הם חייבים לשוק האפור, ושוק השחור, ושוק האדום, ושוק הכחול, ושוק הגיהנום. הם שחייבים עוד. במצבים, בפחדים, בזה. מי גרם לך כל זה? תאוות ממון שיש בך? למה? וגם אם הפסדת מה שהפסדת עד היום, אז מה אתה צריך להמשיך להפסיד? לא, רוצה להחזיר, לא תחזיר, רק תפסיד יותר. גם אם אתה להחזיר, הפסדת, למה? כסף שבא משם הוא כסף שאין בו ברכה. הוא בא בו ברכה. אז מה כל התאוות האלה? מה, אין לך מה לומר את החיים שלך? אז אותו המסומם הזה שאני 10 שנים מנסה להחזיר אותו בתשובה, לעזור לו ולא הצלחתי. השם, מה זה לא הצלחתי? השם לא רוצה. אז איך אני אצליח אם השם לא רוצה? השם לא רוצה לעזור למי שיש לו, מי שנוגע בסמים. מה אז צריכים לעזור להם? תחזר אליהם. שאולי יבינו, תלך להתגמל, לך לשיחות שבועיות ותצא, תעשי התבודדות. אדם שנגע פעם בסמים, כל השעה התבודדות שלו, רק על זה. מההתחלה עד סוף השעה. תודה לך שעבר על היום נקי. תרחם עלי שעבר עלי עוד יום נקי. כל השעה. תרחם עלי, תוציא ממני את השטות הזאת. מה אני צריך את זה? בשביל לשמוח? תן לי שמחה. מה אני צריך את זה? מה? יש לי בעיות? אני צריך לפתור את הבעיות אצלך. איתך בורא עולם. מה? יש לי צרות? צריך לפתור את הצרות אצלך בורא עולם. מה? הסמים פותרים צרות? הסמים פותרים בעיות? הסמים מוסיפים צרות ובעיות שאין דוגמתם מוסיפים. לא נדבר על סכומים שמוציאים אנשים. איזה אכזריות להוציא כאלה סכומים. אז אותו אחד, אותו המסומם הזה, שהשם בו שרחם עליי רחק, אז אמרתי שעה תודה, השם העיף אותו ממני. תרחק ממני לגמרי. לא מתקשר, לא מגיע, ברוך השם. ברוך שפטרני מהשם של זה. הודיתי לשם על האיסורים, אז השם גמר. שמחתי באיסורים, גמר, נגמרו האיסורים. אותו אחד, הוא בא להוכיח לי שהשם איתו. המסומם הזה. איך? מוכיח לי שהשם איתו, אומר לי, תשמע, הנה התפללתי, וככה וככה עשיתי, והנה השם שמע את התפילה שלי, ועזר לי, השם איתי. אבל אמרתי לו, אבל לפי דעתי, זה לא נכון מה שעשית. היית צריך לעשות כמו שאני אומר. הוא אומר, לא, הנה עובדה. התפללתי, והשם שמע את התפילה שלי, אז השם איתי. נו, תגידו, אתם יודעים, תראה איך שבן אדם יכול לעקם את כל האמת. הרי כתוב, בדרך שאדם רוצה, מוליכין אותו. בדרך שאדם רוצה, מוליכין אותו. גם גנב, אם מתפלל שהשם יעזור לו, השם יעזור לו. אז מה יגיד בשמיים, שמע, התפללתי ועזרת לי. התפללתי. ועזרת לי, והנה הצליח לי הכל, ולא תפסו אותי, והנה גלה. הוא גנב, הוא יגיד, מה? השם בכלל תהרה בבחירה, התפללת לעזור לך בגניבה, עזרתי לך. אבל מה יהיה האמת? זה ראיה שהתפללת והתקבלה תפילתך, זה ראיה? הראיה שמי שהולך בדרך האמת זה ענווה, שפלות, ותרנות. איזה חוצפן אמרתי לו, אתה מתחצף אליי. ואני אומר שזה דעתי, שזה דעת תורה. ואתה, הסם אומר לך דבר אחר. אין, הסם לא. אנשים שנוגעים בסם, הורסים את האישה שלהם, את הילדים, את המשפחה, את ההורים, את הרב שלהם, הכל. העיקר שהוא ימצא עם הסם שלו. העיקר שהוא ימצא עם הסם שלו. ותראה מה זה. אמרתי, תראה איזה